אהלן, מה שלומכם? ברוכים הבאים לחידון ה-80 שלנו, של העיר קריית אונו. איזה כיף שאתם איתנו. בחידון הזה אתם עשויים לזכות בפרס יקר ערך. נינטנדו סוויץ', אז כדאי לכם להשתתף. החידון הזה יערך בשלושה שלבים, ביום ראשון, שלישי וחמישי של חול המועד, בשעה 11 בבוקר. אז אל תוותרו על זה, מזמינים את כולכם להיות איתנו. 80 מי יודע, החידון המצולם הראשון בתולדות קריית אונו. שלושה סרטים ו-30 שאלות שיגעו בהיסטוריה של העיר החוגגת 80. צפו בחידון, ענו על השאלות ואולי תזכו בפרס הגדול, נינטנדו סוויץ'. חול המועד סוכות, בדפי הפייסבוק של המתנס ועיריית קריית אונו.